נירוונה, the man who sold the world, קורט קוביין המתוק שלנו, עשה סולו כל כך חמוד שאני לא יכול להתאפק לא ללמד אתכם, אותו מרוב שהוא פשוט, באנפלאגד הזה. אז זה שיר של דייוויד בואי, דרך אגב, שלא מכיר את המקור, והסולו הולך ככה. אז זה מגיע מהאינטרו עוד פעם. סולו. אז זה מתחיל בליווי הוא A, אז הסולו יהיה. אני אראה אתכם את זה בלי הטעות שהוא עושה באנפלאגד, הוא התכוון להגיע למיתר שלישי, שריג, 12, 11, 10, 9, אתם תשמעו אותו באנפלאגד מחפש, עושה... ואז הוא מסגר על עצמו שזה שריג 9, אז אנחנו נלך ישר לשריג 9, אנחנו נעשה 1, 2, 3, 4, ולפתיחה. אז... אז אנחנו נלך לשריג 10. 10, 9 ל-7. מ-7 חזרה ל-9. ולפתיחה. תשע לשבע. שבע לתשע. לפתיחה.